אז ככה, נכנסת לנעליה של נטל חימיסטר, נעליים מאוד גדולות, את מרגישה שיש לך ככה ציפיות למלא? קודם כל, נטע היא מהממת ואני מאוד מאוד אוהבת אותה. אני חושבת שהיא באמת אחת הדוגמניות המובילות בארץ, וכבוד בשבילי להיכנס לנעליים האלה ולהיות כאן, ואני מקווה שאני אעשה את זה על הצד הטוב ביותר. ביי. באמת הסתתרת המון זמן, ואני חושבת שהרבה מהקהל לא באמת יודע למה. טוב, אז זה עדיין נושא כזה רגיש אצלי קצת, אבל תקף אותי וירוס. ווירוס זה משהו שיכול באמת לתקוף כל אחד, וגם אותי תקף ביום אחד בעיר. אני לא אגיד, זה היה לי נורא נורא קשה, כי זה פשוט להתנתק מכל העבודה שיש לי, מכל השגרה שיש לי, וזאת הייתה תקופה לא קלה בכלל. אבל הבנתי שזה באמת אולי, כמו שאמרתי, זה הזמן שלי רגע לשים סטופ, ובאמת לתת זמן לעצמי ולנוח ולהבריא כמו שצריך, כי בלי הבריאות אנחנו... זה רק הוכיח לי את זה, שבלי הבריאות אין כלום, כאילו, ואולי הייתי צריכה את הרגע הזה להירגע, לנוח, להבריא, ואני בעיקר שמחה לחזור. כאילו, אני יודעת שהתקופה הזאת עברה, ואני באמת אדבר על זה כשאני אהיה קצת יותר שלמה לדבר על זה, וכשאני קצת יותר אהיה באמת אשלים עם הדבר הזה. אבל העיקר שזה מאחוריי, ואני שמחה להיות כאן בסט, שזה... אחרי כל כך הרבה זמן זה הכי ממלא אותי בעולם ואני כל כך מתרגשת. ספרי לי ככה על רגעי הלחץ שבאמת ככה פתאום גילית את הווירוס הזה. זה לא קל להבין שביום אחד כל מה שאתה רגיל אליו יכול להשתנות. לאיפה נעלמת? זה הכי מלחיץ בעולם כי זה תוקף ברגע אחד. אני חושבת שאחד הדברים שעזר לי באמת כאילו לחזור כמו שצריך ובאמת ממש ממש עשה לי טוב בלב זה הדבר הזה, התגובות של האנשים, התמיכה של האנשים וקיבלתי כל כך הרבה וזה לא מובן מאליו. כל התקופה הזאת קיבלתי הודעות מאנשים שכאילו אמרתי לעצמי, זה אנשים שאני לא מכירה, כאילו איזה כיף זה שנותנים אהבה, אהבת חינם, תאורה כאילו ו... אני בטוחה שזה אחד הדברים שעזר לי להתמודד. ספרי לי באמת על הזוגיות, על רועי, איך הוא תמך לך בתקופה הזאת, ובכללי נראה שאתם כזה שורדים את הקורונה לעומת זוגות אחרים, טפו טפו טפו. הוא נורא נורא עזר לי והיה בשבילי, ומזל שיש לי אותו, באמת. איזה שיר את הכי אוהבת שהוא שר לך? שר לי, לא יודע, הוא הרבה פעמים שר, ואנחנו גם שרים לפעמים סתם כזה ביחד בבית, וזה הכי כיף בעולם. וזה באמת יתרון שאנחנו שנינו באים כאילו מהמוזיקה ואנחנו מלמדים אחד את השני דברים ואנחנו מתייעצים כל הזמן ואני חושבת שזה יתרון ענק וזה כיף גדול. ספרי לי על האלבום שלך. טוב, זה נורא נורא מרגש וזה באמת באמת אחד הדברים הכי משמחים שקרו לי. אני מקווה שאהבו את זה ואני עבדתי את זה המון המון זמן. ככה זה פתאום התגלגל, התגלגל, התגלגל ויצא איפי ועדיין לא ראיתם הכל, הולך להיות הפתעות מטורפות. טוב, אז את מרגישה ניצחון שמשם זה הולך להיות פרזנטורית של חברת איפור והפנים בפרונט ו... זה תחושה כזאת כיפית של ניצחון? חד משמעית, זה גם לא מובן מאליו בכלל אחרי מה שקרה, ואני שמחה להיות כאן ולהצטלם, וכאילו שהכל חזר לעצמו, זה נורא נורא מרגש. וזהו. תודה רבה לכם.